התפתחות משמעותית בחקירת פרשת המין הקבוצתי בחוף בוגרשוב בתל אביב, כשבועיים אחרי התקרית שנחשפה אתמול בעיתון הארץ, עצרה הבוקר המשטרה מספר חשודים במעשה, והודיעה שהיא קרובה לאיתור כל המעורבים. כתבנו גלעד שלמור, אתה מצטרף אלינו בעניין הזה. בוקר טוב לך. כן, נזכיר שהפרשה הזאת נחשפה על ידי יניב קובוביץ' מהארץ. כפי שאמרת, דוריה, התפתחות בחקירה המשטרה אחרי ההד, התחילה לחקור, ולחקור ברצינות, יתרה הלילה את שלושת הנערים האלה, ויודעת זהות האישה. בינתיים יש שלושה צעירים שמוכרים לחקירה כבני 15-16, נמצאים בתחנת לב תל אביב. החשד העיקרי הוא ביצוע מעשה מגונה בפומבי. על פי החקירה של המשטרה שמתנהלת, עולה כי המעשים על פניו ובהסכמה, כלומר על פי דויות שנעשו מבאי החוף, היה נראה כאילו אותה צעירה, אותה אישה כבת 30, בעצם כפתה את עצמה לנערים האלה ושידלה אותם לקיים איתה יחסי מין. כפתה את עצמה? זה החשד שהיא כפתה את עצמה? אז זו שאלה מצוינת, מאחר ועדיין אותה אישה לא נחקרה, אז לא יודעים את זה עדיין, זה מאוד תלוי מה היה מצבה נפשי, האם הייתה תחת השפעת אלכוהול, האם הייתה תחת השפעת סמים, האם היא לוקה בנפשה. אם היא לכן עונה על אחד מהקריטריונים האלה, אז בהחלט הפרשה הזאת מבחינת הנערים יכולה להתפתח אפילו לכדי אונס, על ידי ניצול, לאונס, ניצול של חסר ישע. מה שכן, מבחינה לשאלתך, היא לא יכולה להיות תחת חשד של כפייה או של שיתול יחסמים, מהסיבה פשוטה, והנערים רובם הם מעל גיל 16, שזה מעל גיל ההסכמה, והם על פי החוק נותר להם לקיים יחסמים גם עם נשים שהן בוגרות מהן, שהן בוגרות מהן. כך או כך, הפרשה הזאת, גם אם היא לא פלילית, היא בעיקר מעלה סימני שאלה שמעבבים באור אדום, כיצד כן. מאות אנשים שהגיעו לחוף באמצע היום, שעה אחת, שרואים נערים אחד אחרי השני, מקיימים יחסי מין בתוך המים עם אישה שמתנהגת לא קשורה, שפלג גופה התחתון חשוף ומתבוצצת בחוף, כיצד אף אחד לא פנה למשטרה, כיצד אף אחד לא התערב ועצר את האירוע מלקרות, וזה בהחלט סימן שאלה שאנחנו צריכים לתהות עליו, לא רק מבחינה בטיחותית משטרתית, אלא בעיקר מבחינה חברתית דוריה. אין ספק, אבל בואו תספר עכשיו מה אנחנו יודעים על האישה הזו בבוקר שאחרי הפרסום, נוספו איזה שהם פרטים, יש איזשהו עבר בעניינים האלה מבחינתה? האישה הזאת מוכרת, היא לא מוכרת למשטרה, אבל רכזי המודיעין של תחנת לב תל אביב הצליחו לאתר אותה באמצעות פשוט חקירה, הם הגיעו לחוף ותחקרו את העוברים והשבים ויש להם את זהותה של אותה אישה. מעבר לכך אנחנו לא יכולים להוסיף מכיוון שנכון לכרגע היא עדיין מוגדרת כנפגעת תקיפה מינית, גם אם הסימנים או הראיות מראות אחרת, נכון לכרגע טרם נחקרה היא עדיין מוגדרת כנפגעת תקיפה מינית, ולכן לא נוכל לשתף את שומענו וצופנו הפרטים לגביה. אז, אבל חוץ ממנה ומהנערים שלקחו חלק, גם ההתנהלות של המשטרה עצמה בנושא הזה תיבדק. בהחלט. גורמים בכירים במשטרה הרימו גבה אתמול בלילה לגבי ההתנהלות של השוטרים בשטח. וגם כאן הולכת להתבצע, כך מבטיחים לי גורמים בכירים, הולכת להתבצע בדיקה מעמיקה על התנהלות השוטרים. ואם נכון לכרגע, הגרסה של המשטרה אומרת שהגיע דיווח יחיד למשטרה על ידי אותה נון, אותה ראיינו אתמול במהדורה המרכזית. נון התקשרה, גם על פי טענתה נתנה דיווח די מבולבל, כי היא בעצמה לא ידעה להגדיר האם זה אונס, מה בדיוק קורה שם, היא הייתה מבולבלת. היא גם ככל נראה לא אמרה ספציפית שהאירוע קורה בחוף בוגרשוב. כך אומרים לנו במשטרה. ולכן השוטרים שהגיעו מורגלים ולטפל במקרים כאלה של מעשים מגונים בחוף, מאחר והחוף בתל אביב משך עליו לא מעט אנשים שמוגרים לגורמי הרווחה, כלוקים בנפשם, כאלה שמורידים את המכנסיים באמצע החוף, ולכן הקריאה הזאת לא טופלה כאילו מדבר כעודת.
כך אומרים במשטרה, כך או כך מוסיפים שפליטה מאמיצה תעשה, החוקרים היום, השוטרים, שוטרי הסיור, שהיום אמורים להגיע לדירה במהרה, יזמנו היום למפקד התחנה ויערך תירום מאמין, כך מוסיפים היום. גלעד שלמור, תודה רבה לך. תודה.